החלטה של שבריר שנייה והרבה מאוד אומץ הביאו לחילוצה ברגע האחרון של עובדת מרכז הזוחלים עם מלטאותיו של התנין. זה קרה במהלך מסיבת יום הולדת במרכז זוחלים ביוטה. במהלך ניסיון ההכלה סגר התנין את מלטאותיו על ידה השמאלית של המטפלת לין זיבול ומשך אותה למים לעיני הורים וילדים. And he like really bit down and that's when I realized like that, okay, this is going to be serious. במשך שניות ארוכות שנראו כמו נצח בול נאבקה בחיה המסוכנת. דוני וייזמן שהיה במקום עם בנו וצפה בנעשה לא היסס אפילו רגע אחד. Took him everybody a second to realize what was going on. And I seen it happen. I was like, what do you want me to do? What do you want me to do? Like, and, you know, and I see him roll and I was like, yeah. הוא קפץ על התנין ולאחר מאבק הצליח באמצעות אדם נוסף לחלץ את בול שנפצעה בידה. I seen her dying though. When he rolled her and her face came back up. כשהוא יושב על גבו של התנין וממשיך להיאבק בו, וייזמן מבין שבכל רגע הוא עלול לאבד את השליטה על החיה האימתנית. So I thought to myself, you know, once I get her free, I got him under the neck, he shouldn't be able to get me, right? I mean, and the EMTs are coming. אחרי מאבק ארוך הוא הצליח להימלט תשוש וחבול. I don't know what that is, maybe it's claw, all this right here. I have a little bit more on my arm, but that's just from the scales, they're tough. נשיכה של תנין כזה מסוג אליגטור אמריקני, באורך של כשני מטרים וחצי, חזקה יותר מזאת של אריה. אלמלא התושייה והאומץ של דני וייזמן, זה יכול היה להיגמר אחרת לגמרי. He's a hero for having done what he did.